זוכרת היום שהחומצה שטפה פה את הכל? בטח, זה היה כמו שיטפון גדול במדבר, רק של מים, בצבע ממש מוזר, מסריחים נורא, ואתה גם ככל שהתקרבת, הריח פשוט לא נתן לך לנשום, התחלנו לדמוע. 30 ביוני 2017 התחיל כמו כל יום רגיל במדבר יהודה. אף אחד לא ידע שבתוך כמה שעות, המקום הזה יחווה את אחד האסונות האקולוגיים הגדולים ביותר שידע מדינת ישראל. קיר בגובה של 60 מטרים ביום שישי לפתע קרס, ואז כמיליון ליטרים חומציים זורמים כמו צונמי לתוך נחל אשלים. במשך חודשים היית נוסע פה, אם לא היית שם מזגן, אז פשוט היית מתקשה לנשום, והעיניים שלך היו דומעות. האסון הזה היה ידוע מראש. עשרות שנים שהרימו במישור רותם הרי פוספוגבס, חומר חומצתי רדיואקטיבי מזהם. כבר בשנת 2003 היה צריך לסיים ולשקם את הבריכות, וזה לא קרה. חייבו אותם להוציא יותר לבריכות האלה, אז מה אם חייבו אותם? אף אחד לא בדק, אף אחד לא וידא. הם לא הוציאו את היתרים, ופשוט 15 שנה אחרי זה כל העסק קרס. מיד לאחר האסון, מגיעים הרגולטורים, מגיעה המשטרה הירוקה, סוגרים את הבריכות. באה ה-ICL, אומרת, מה סוגרים את הבריכות? אין לי מה איך להפעיל את המפעל, אני חייבת לפחות תנו בריכה זמנית, משהו. נתנו לה? נתנו לה. אוקיי? וככה הבריכות המשיכו להתגלגל מאז. המשטרה הירוקה פותחת בחקירה. והחקירה הזו עדיין מתנהלת 8 שנים אחרי. אתה יכול לשאול את עצמך, איך יכול להיות? כולם יודעים איפה, מתי, איך, למה, מי? כולם משתפים פעולה עם החקירה. מה לוקח 8 שנים לנהל חקירה? כן, 8 שנים מאז האסון, והמשטרה הירוקה של המשרד להגנת הסביבה עדיין לא סיימה לחקור. האסון הוא סיפור אחד. במקביל, מפעלי רותם, אמפרט של חיל, ICL, ממשיכים לזהם את הקרקע. אותם שפחים וחומרים מסוכנים מחלחלים למי התהום, ולמרות החוק של רשות המים שאסור לזהם מים, הזיהום נמשך. רותם אמפרט מזהמת מים. בוודאות, זה לא אולי, זה לא חשש. יש לנו גז, יש לנו ים המלח, יש לנו פוספטים. גם ים המלח, גם פוספטים, ה-ICL מחזיקה את משאבי הטבע האלה, ששייכים לכולנו, שייכים לציבור. היא בעצם מספקת פרנסה להרבה מאוד עובדים בפריפריה, שהם בתורם חברי הוועדים החזקים, שצריך להודות, מקושרים גם למרכזי המפלגות. שימו לב לסיפור הזה. לאחר אסון אשלים נקבע שוב כי על רותם אמפרט לבנות בריכת שפחים חדשה שתמנע את הזיהום. בריכה 6, במקום בריכות 4 ו-5. אפילו נחתם הסכם עם אדם טבע ודין שקיבל תוקף של בית משפט, ולפיו עד 2021 הבריכות הקיימות נסגרות ובריכה 6 תקודם. אנשים אומרים בריכות, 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 מדמיינים איזה קאנטרי קלאב. זה בעיקר קאנטרי בנק, כן? הסוללות האלה, הדברים האלה, זו הבריכה. כאן הקליפי חבורת יהודה, וכאן למטה זה נחל אשלים, וכאן למטה זה כל האזור של שמורת טבע מדבר יהודה, של שמורות הטבע, כשכל הרעיון היה, במקום לאשר להם, להמשיך להפעיל את הבריכות פה, במקום שזה מסוכן, להעביר את זה, מה שנקרא בריכה 6, לצד המערבי של הכביש, מעבר לקו פרשת המים ההידרולוגי. בשנת 2021 נדחה הסדר בשל אי-וודאות באשר להמשך פעילות המפעל. עכשיו הנושא הגיע לוועדה המחוזית, ו-ICL אומרים בפשטות, לא כדאי כלכלית לבנות בריכה חדשה שתמנע זיהום, אם אנחנו לא מקבלים את שדה בריר ששם יש פוספט בקרקע בשפע. חיל, מאוד רוצים את מה שנקרא הפוספט הלבן, החומצה שהולכת למזון, לדברים שהם מאוד רווחיים. אז הם סיימו לכרות פה בכל המרחב, והם מצפים לקחת את שדה בריר, אזור בעל ערכיות אקולוגית מדהימה, שחיים עליו 12,000 איש, שנמצא צמוד לערד, וכל התסקירים של ההשפעה על הסביבה ושל הבריאות מראים שהוא יהרוג אנשים, זאת אומרת, קריאה שם תהרוג אנשים בערד.
פוספטים זה משאב טבע שנמצא בסלעים בנגב, בכל מיני שדות. אז רותם אמפרט, היא בערך כבר כמה 20 שנה, אומרת שהנה, הסלעים נגמרים, אני חייבת עוד שדות ועוד שדות ועוד שדות, כשמילות המפתח הן שדה בריר. אני חייבת את שדה בריר. בלי שדה בריר, אני אסגור את המפעלים, אני שולחת את כל העובדים הביתה, אני לא יכולה להמשיך לעבוד. וזה בעצם הבסיס, נקודת המפתח לשליטה של ICL במדינה. אותו איום שאנחנו שומעים כבר 30 שנה, שאם אין את שדה בריר, המפעלים ייסגרו ועובדי הנגב ילכו הביתה. אותו פזמון חוזר גם עכשיו. אתם רוצים שנקים בריכה חדשה, פחות מזהמת, תנו לנו את שדה בריר. ועכשיו הוועדה המחוזית לתכנון ובנייה שכבר קבעה שהם חייבים להקים בריכה חדשה, עושה אחורה פנים. המדינה מאפשרת להם לעשות כל מה שהם רוצים. אתה קורא את התמליל של הוועדה המחוזית, אתה רואה כאילו אתה נמצא בוועדה שבה יושב הראש, הוא נציג של חיל. ממש, אני קראתי ממש בימים האחרונים את התמליל הזה, מוועדה שהתקיימה במאי. אני אומרת, מה קורה פה? זה לא הגיוני. רציתי לדבר איתך על כתבה שאני עושה בנוגע לבריכה 6 של ICL. כי יש איזה... אני רציתי לשאול, אני מדבר עם כל מיני גורמים, והם אומרים לי שאתה די מתעלם מהרבה רגולטורים, שאומרים שזה אפילו לא חוקי מה שקורה היום. את השיחה הזאת אנחנו מקיימים עם עודד פלוס. הוא יושב ראש הוועדה המחוזית שקובעת האם לתת ל-ICL את מבוקשה, כלומר, לא להקים את הבריכה החדשה, כל עוד אין אישור לבצע קריאה בשדה בריר. אבל למה זה קשור לשדה בריר? שנייה, רק רגע, אתה רוצה להתווכח איתי או אתה רוצה לשמוע? אני רוצה לשמוע. יפה, אז אל תתווכח. זה אני אתחיל את השואל, אני עונה. להתווכח אני תמיד יכול, אבל בוא נשמע. שמענו את כולם. כן. ובסופו של דבר התפקיד שלנו לקבל החלטות שאנחנו חושבים שהן נכונות בשקלול של כל מכלול הנסיבות. הרי האיום הזה על שדה בריר, איך אתה יודע שהאיום הזה הוא אמיתי? הרי כבר 20, 30 ו-40 שנה שומעים את האיום הזה של שדה בריר. מאיפה המידע שאתה מקבל? האם אתה מקבל את המידע הזה רק מ-ICL או שהמדינה בודקת גם את המידע? מאיפה אתה יודע? איך אתה, מי בודק? יש מי שאחראי מדינת ישראל על כל העולם הזה של אוצרות הטבע. אוקיי? וזה משרד האנרגיה. וכאן הבעיה. מידע שהמדינה מקבלת על המחצבים שם מגיע מ-ICL. הם מי ששולטים במידע. הנה לדוגמה, משרד האנרגיה בעצמו מודה שנתונים גיאולוגיים נאספים בידי חברת רותם אמפרט של ICL. למה היא רוצה את שדה בריר? האם זה בגלל שהיא באמת חייבת את שדה בריר? קודם כל, מכיוון שהיא זו שמחזיקה את המידע, אף אחד לא לגמרי יודע. אז מה קורה פה? המדינה צריכה לעשות סדר בנתונים, גם כדי לנהל את המשאב הציבורי שהוא שייך לך ולי ולגילי ולרוני, כמו שהוא שייך לעידן עופר, גם כי אנחנו לא רוצים שישנה כאן אסון כמו אסון נחל אשלים, שחס ושלום עלול לגרום גם לנזקים חמורים יותר, אנחנו צריכים להסתכל על הדבר הזה בראייה רחבה. והזיהום הוא לא רק הזיהום הזה של חס ושלום פריצה, הזיהום הוא מתמשך, הוא כל הזמן קורה. המדיניות, לתת לכי לעשות מה שבזין שלה. אם תרצה, לתת לכי לעשות מה שבראש לה. זו המדיניות. איך אני מסביר בזה? את זה? יש פה מנגנוני כוח שאוחזים את המדינה מתחת לחגורה, כמו שאומרים אצלנו. גם רשות המים מתנגדת. וכל הגופים מתנגדים. אני לא ראיתי בחיים, באמת אני אומר לך, עודד, אני לא ראיתי בחיים דיון בוועדה מחוזית כלשהי במדינת ישראל, שכל הרגולטורים וכל הגורמים מתנגדים, והוועדה אומרת ההפך כדי לעזור לתאגיד. מה זה רגולטורים? מה התפקיד שלי? מה התפקיד של כל האנשים? התפקיד שלך זה לשמוע אותם ולהבין שיש פה בעיה. הנה לדוגמה מה שאומרת היועצת המשפטית של רשות המים בוועדה. בפני הוועדה מונחים מסמכים שמצביעים על כך שהתוכנית באישורה ופעולה על פיה בהכרח תגרום זיהום. מצב כזה עוד לא היה לנו. אני כל הגישה שלך, אתה התחלת לתקוף מהרגע הראשון, אתה מקבל ממני תשובות, אתה לא מוכן לשמוע את התשובות. אני שומע את התשובות. אז זהו. תגיד. אני אומר לך שזה התפקיד שלי, זה התפקיד של הוועדה, אני בתור שימוש ועדה מחוזית, וזה התפקיד של הוועדה מחוזית, לאזן את הכל. אנחנו כל הזמן, כל העולם
שלנו. אבל האיזון הוא רק לטובת ה-ICL. האיזון הוא לטובת ה-ICL. שנייה, אבל אני אומר, זכותם להתנגד, זכותנו להחליט, בניגוד לדעתם. למדינת ישראל יש תינוק, קוראים לו ICL. הוא כל פעם שרוצים, הוא רואה את הממתק שלו, שדה בריר, והוא רוצה את הממתק הזה. והוא כל פעם מודיע, אם אני לא אקבל את הממתק שלי, אני אבכה ואני אצרח ואני אפטר את כולם ואני אסגור את המפעל. ואז כל המדינה, כמו איזה הורים שפוטים, אומרים, לא, לא, רק שהתינוק לא יצרח, רק שזה. עכשיו, ברור שדוחים את הקץ, ברור שהם ממשיכים לזהם, ברור שהם מקבלים היתרים שלא לפנים, זאת אומרת, שהם לא חוקים, ברור שאף אחד לא עובד על הזיכיון שלהם על קריאת הפוספט, ברור שעל שדה בריר חיות 12,000 משפחות בדואיות, ברור שזה יהרוג אנשים ערד כל שנה, יש מספרים, יש חוות דעת. ובכל זאת, התינוק צורח, אז כולם עומדים דום, כדי שחס וחלילה זה לא יהיה במשמרת שלהם ושל המתפקדים שלהם, ונותנים להם להמשיך לעשות את הנזקים שהם עושים. כמה ימים אחרי השיחה הזאת, מצאנו משהו ששישע אותנו מאוד. צירוף מקרים שהיינו חייבים להראות לכם. כשמחפשים את השם עודד פלוס בגוגל, מקבלים נוסף על יושב ראש הוועדה המחוזית, גם את מוצר הדשנים הזה של ה-ICL, באתר שלהם, שנקרא עודד פלוס. עודד לא מכיר את המוצר, שקיים לטענת ה-ICL כבר 20 שנה, ואנחנו לא טוענים למשהו פסול. ובכל זאת, שאלנו. מה זה השם הזה רק עודד פלוס? עודד זה השם של המוצר, ועודד פלוס זה קרוב אליו, מוצר שהוא כאילו משלים שלו. שמות של אנשים, מה זה? לא, לא תמיד, זה, לפעמים זה שמות של אנשים שהביאו את המוצר, המציאו את המוצר, כל מיני דברים כאלה. כרגע הוועדה המחוזית תאפשר לקדם תוכנית בלי בניית בריכה חדשה. תוכנית בעלת סיכוי להמשך זיהום. החקירה על אסון נחל השלים עוד לא הסתיימה, ו-ICL הם קיבלו בשנה האחרונה הערכה נוספת לזיכיון שלהם. הפקרות. תעצבני. זה מקומם. אתה יודע, אנשים פה... נותנים את הנשמה בשביל המדינה, בשנה האחרונה. נותנים את החיים. מגיעה לנו מדינה יותר טובה מזה. וואלה. באמת, בפקידים, פוליטיקאים אחד אחד, אתה רואה שיושבים בוועדות והשמור לי ושמור לך, יש שום דבר לגופו של עניין. טוב, אז אם אני אשנה את המילה הזאת, אז תצביע ועד, ואם אני לא אשנה את המצווה, אז תצביע נגד, הכל בשביל הכסתחיות ובשביל לשמור על התחת. בשביל כלום. לא מעניין אתם כלום חוץ מעצמם. כלום. מה, אתה בוכה? לא. אני דומע קלות. מה? לא, אני דומע קלות. לחלוך מטבעיים, זה לא בכי. בכי זה משהו אחר. לא, אבל זה נורא. וכל הדבר הזה קורה באוקטובר 23? מה זאת אומרת? באוקטובר 23 מעבירים את ההחלטות האלה. המכונת כסף מתחילה, ממשיכה לטחון. אתה ואני קופצים לעזה, ואנשים מסכנים את חייהם, והם ממשיכים לשבת ולטחון כסף. אבל אם תרמו איזה כמה מאות אלפי שקלים לחיילי צהל בשביל להיות ציונים, פי, זה מה שיש להגיד. פי אחד גדול, שיחה על השכונה. מהמשרד להגנת הסביבה נמסר בתגובה. המשטרה הירוקה במשרד להגנת הסביבה פועלת לקידום החקירה ולסיום הפעולות הנלוות. מדובר בחקירה מורכבת ואף תקדימית בקרב גופי האכיפה, על כן משכי הזמן, אף שהם ארוכים מהרגיל, סבירים בנסיבות העניין. עם השלמת פעולות החקירה, יועבר תיק החקירה לפרקליטות המדינה להמשך טיפול. רותם אמפרט קיבלה לאחרונה עיצום כספי בסך כ-900,000 שקלים בגין אי עמידה בלוחות זמנים לשיקום. נוסף על כך, החברה האמחי לפקידה בטוחות בהיקף של עשרות מיליוני שקלים כדי להבטיח את השיקום. ממפעל רותם אמפרט נמסר בתגובה. אף שקידום שדה בריר אושר בבגץ, העיכוב המתמשך של המדינה בקידומו כבר גרם לסגירה של אחד ממפעלי רותם ולאובדן מאות מקומות עבודה. אם נתייחס לשם המוצר, נדגיש כי הוא נקבע לפני שנים רבות על שם העובד שפיתח אותו, והפלוס הוא סימן לתוסף. אין כל קשר בין שם המוצר לבעלי התפקידים בוועדה. החברה מקדמת פתרונות שעומדים בסטנדרטים הסביבתיים והתכנוניים הבינלאומיים המחמירים ביותר.